בוקר טוב לכם. אני עלי חסן, מנכ"ל חברת עלי חסן לבניין ובטוח בעם. אני בונה שני פרויקטים בשכונת הגליל, זה בלה קאסה ובלה ויסטה. אשמח לספר לכם קצת על הפרויקטים שלנו. אנחנו בונים שלב א', זה בלה קאסה, שזה אנחנו בונים שזה 18 בתים. אנחנו בונים זה בסטייל גבוה מאוד, סטייל אירופאי גבוה מאוד, ויש לנו כאן אזור יפה, ממש יפה. יש לנו על ידינו מרכז מסחרי הולך לקום בעוד 3 שנים. יש לנו אזור מפותח חדש, שזה ממומן ממשרד השיכון. יש לנו כבישים רחבים. אנחנו בונים בסטייל גבוה, שונה מאחרים. יש לנו ציפוי מיוחד למבנה, יש לנו תכנון מיוחד, קווים נקיים. אנחנו צעירים ובונים לצעירים. חברתנו כבר קיימת זה 24 שנים כמעט. אנחנו ירשנו את זה מאבא, את המקצוע ירשנו את זה מאבא. אנחנו 7 אחים עובדים בחברה, כולם מקצוענים, כולם מנהלים ומהנדסים. אני אוהב את הדייקנות, את הטיב, לעשות את העבודה כמו שצריך. הפרויקט שלנו ברמה גבוהה מאוד. יש לכם משרד מכירות אצלנו בפרויקט. יש לכם מתווך שיענה לכם על כל השאלות. תודה רבה. אני נור, מנהל הפרויקט, מהנדס ביצוע בחברת עלי חסן. רוצה לספר לכם קצת על הפרויקט. הפרויקט בלה קאסה, שהוא שלב א' בשכונת הגליל בנצרת, מיוחד מבחינה ארכיטקטונית, מבחינה אדריכלית, אם זה בחזיתות של המבנה, שהוא בסטייל אירופאי ברמה מאוד גבוהה, קירות מסך או קיר מזכוכית, רצפה, תקרה, ואבן משייש בגוונים מודרניים, אפור ולבן. הפרויקט מיוחד במקומו, אשר הוא מוקם בצדה המערבי של נצרת, שמסתכל לכיוון חיפה, כמעט 360 מעלות לנוף בסביבה. הפרויקט מורכב משני גושים, מורחקים אחד משני כ-14 מטר, שביניהם תהיה משחקייה לילדים. הפרויקט נבנה בצורה מודרנית, סגור מכל הצדדים, עם שער חשמלי. נשמח שתבואו ותתעניינו ונעזור לכם בשלבי הבנייה מאלף עד תו, ואתם תקבלו את כל תשומת הלב ותקבלו את הרמות הגבוהות של הבנייה בשכונת הגליל.